שלום לכולם. שבתא השביע אותי לדבר עד חצי שעה, אז אני כתבתי את הדברים, ואני מתנצל שאני קורא אותם מן הכתב. בקריירה הארוכה והעשירה של יגאל אלון מצוי פרק קצר ופחות מוכר, שנמשך קצת למעלה משנה, שבו פיקד על יחידת מסתערבים בפלמ"ח בשם המחלקה הסורית. המחלקה הסורית לא הייתה יחידת המסתערבים הראשונה שהוקמה בצורה מאורגנת, קדמה לה יחידה שהוקמה בשנת 1940, בתחילת פרק השיתוף עם הבריטים ובמסגרת מה שכונה התוכנית הסורית. במאמר מאוחר שכתב יגאל אלון הוא הגדיר את מטרתה, ואני מצטט בקירוב, להחדיר לסוריה והלבנון עשרות בחורים ובחורות מחופשים כבני המקום לשם חבלות בתשתיות ובמתקנים חיוניים, להשיג ידיעות בעלות ערך צבאי ופוליטי, להקים רשת תחנות אלחוט לקשר בין אזורי הפעולה והארץ, ולביצוע תעמולה בקרב התושבים לטובת בנות הברית. ויגאל מסיים, קיבלנו על עצמנו משימה זו ברצון, כי ראינו את ערכה הגדול למלחמה בכללותה, ולתוכניות ההתנגדות של היהודים בארץ במיוחד. קבוצת המסתערבים הראשונה מנתה 5 ילידי סוריה מדמשק, שסיימו הכשרה והתמקמו בבירות, דמשק וטריפולי. בנוסף, נשלחו עוד 3 מסתערבים, 2 למבצע חבלה ואחד להקמת תחנת אלחוט בדמשק. בשלב הראשון עסקה קבוצת החמישה באיסופי מודיעין ופעולות חבלה בבירות לקראת הפלישה הבריטית לשטח המנדט הצרפתי שהתבצעה בסופו של דבר ביוני 41. בקיץ 41 גויסה קבוצה שנייה של מסתערבים, מהם הוכשרו 8 אשר נשלחו להתבסס באזורים שונים בסוריה ובלבנון. על קבוצה זו נמנה גם ירוחם כהן, מי שבהמשך היה לעוזרו הקרוב של יגאל אלון. כל האופרציה הזאת הייתה למעשה יוזמה בריטית, כאשר גיוס הלוחמים נעשה על ידינו, המימון, הציוד וההכוונה נעשית על ידי הבריטים, וההדרכה והפיקוד משותפים. יש להודות על האמת שכבר מלכתחילה ניתן היה לזהות קשיים בהפעלת התוכנית הסורית, שכן היו לה יותר מדי מנהלים ומפקדים בעלי אינטרסים שונים. בצד שלנו, המחלקה המדינית בסוכנות היהודית ונציגיה, משה שרטוק וראובן זסלני, שילוח. ההגנה ומפקדיה, אליהו גולומב, שאול מאירוב, אביגור, וישראל גלילי. מפקדי השטח, אשר התחלפו בקצב מהיר, ביניהם טוביה ארזי, ג'וש פלמון, אהרון לישבסקי וישראל בן יהודה, אבדו. ולבסוף, דוד הכהן, מנהל חברת הענק דאז סולל בונה, שנתן את הכיסוי לחלק מהמסתערבים לעבוד כפועלים חורנים באתרי הבנייה שהיו לחברה ברחבי המזרח התיכון, ועמד בקשר קבוע עם הפיקוד הבריטי בקהיר. בצד השני נמצא הפרטנר הראשי, המודיעין הצבאי הבריטי, וניתן להוסיף גם את נציגי צבא צרפת החופשית שדרשו להיות חלק מהתוכנית הסורית. כך מצאו עצמם המסתערבים נתונים בתווך, בין צד זה לאחר, דבר שלא הוסיף ליעילות עבודתם ולעיתים גם לא לביטחונם. מעבר לריבוי המפקדים, היו בצד הבריטי כאלה שלא היו נלהבים לרעיון השיתוף. חלק מהמתנגדים חששו מכך שהציונים יגבשו כוח צבאי עצמאי ויפעלו באמצעותו בדרך שתפגע באינטרס של האימפריה. בפועל, רק כאשר מפקדים הבריטים הישירים היו קצינים אוהדים וסימפטיים, ניתן היה להתקדם. דוגמה לקצין כזה, הוא היה קפיטן ניקולס המונד. יגאל תיאר אותו כאדם ענב וחרוץ, שרק טובת עניין המשותף הייתה לעיניו. ועוד ציין, ואני מצטט, החברים אהבו את הקפיטן, ואחדים מהם שהכירו לפנים את וינגייט המנוח, ניסו למצוא בין השניים תכונות דומות. אכן, מבחינת היושר האישי וביחס החם למפעלנו, היה ביניהם דמיון רב. קצין זה ליווה אותנו בתקופות פעולתנו הראשונה, ורבות יש לזקוף לזכותו בהקמת המפעל. במצב שמונה מפקד בריטי אשר לא השכיל למצוא שפה משותפת עם הלוחמים ומפקדיהם בני הארץ, נוצר משבר ויגאל העיד. כשהוחלף הקצין היי, זה המונד, בקפיטן פי, זה פרנסיס, האיש החדש היה בעל הרגלים של חייל מקצועי טיפוסי, טרזן, שואף להרפתקאות ולשלטון יחיד מוחלט. הוא לא השלים עם עצמאות היחידה ועשה ככל שידו משגת כדי לקצץ בסמכויות מפקדתה. לא הבין ברוב עתימותו לרוח הלוחם ובמיוחד ללוחם המחתרת, והיה זר למפעלנו ולא הכירו מקרוב. לא ערכו הימים והתגלה בינינו הריב. תיאור זה של יגאל אלון חשוב ביותר להבנת תקופת
פיקודו על המחלקה, שכן לכל אורכה הוא התנגד למעשה למעורבות הבריטית. הבסיס לחוסר ההבנה נבע משאיפתו של יגאל לעצמאות בפעילות. לטענתו, הבריטים סיכנו את הלוחמים שלנו לטובת האינטרסים שלהם. גם דן רם ממפקדי ההגנה שאומן ביחד עם אנשי המחזור השני ונשלח כמסתערב לסוריה, היה באותה דעה וכתב בזיכרונותיו. מתחבר והולך שהשותף שלנו מסתייג ביותר. אין הוא נחפז לאפשר לנו להתכונן הכנה יעילה לתפקידנו. מן הסתם, משוכנע היה שהבחורים האלה יעשו בין כך ובין כך את שלהם, לכן מוטב להשקיע בהם פחות. שוב, אותו החשש הישן נושן, פן ירבה ופן יפרוץ. ניתן לומר שבצד שלנו, המסתייגים מן השיתוף היו בעיקר דרג מפקדי השטח, אשר לא הסתדרו עם המגמות האופרטיביות ודרכי הפיקוד של הקצינים הבריטים שפעלו מולם. מי שכן סידד בהתלהבות בשיתוף היו אנשי הסוכנות היהודית, כמה ממפקדי ההגנה, ביניהם גולום בומיירוב, וגם דוד הכהן. פרופסור אניטה שפירה כתבה בביוגרפיה שלה על יגאל אלון בצורה מאוד ברורה. העגל הציוני רצה לינוק יותר משרצתה הפרה הבריטית להיניק. ובמקום אחר הסבירה, היה חוסר מתאם בולט בין הלהיטות של אנשי המחלקה המדינית של הסוכנות למלא כל משימה שהבריטים הטילו עליהם, כדי להוכיח את יעילות העזרה שהגופים הציוניים מסוגלים להגיש, לבין היכולת האמיתית של הגופים הללו. הדוגמה הכואבת ביותר לכך הוא בעיניי מבצע הקו ג' שבו סימנה הגנה 23 מטובי אנשיה, שבחלקם הגדול יועדו לשמש דרג הפיקוד העתידי של הפלמ"ח המתגבש, ושלחו אותם עם 300 קילו חומר נפץ בסירה למשימה שסיכויי הצלחתה היו קלושים. אגב, את המודיעין למבצע זה אסף יוסף קוסטיקה, מחמשת המסתערבים הראשונים שנשלח להתבסס בטריפולי. נחזור לנסיבות שהביאו את יגאל אלון לפקד על המחלקה. ליגאל כבר הייתה היכרות קודמת עם הפעילות בסוריה ולבנון, כיוון שבאוגוסט 1941, זה מיד אחרי הכיבוש, הוא סייר שם והגיש דוח למפקדת ההגנה. בדוח הזה הוא התייחס לרעיון הפעלת רשת מסתערבים וציין שלוש נקודות חשובות לניהולה. הקמת ארבע מוקדים, בירות, דמשק, חלב וטריפולי. בכל מוקד תוקם ותופעל תחנת הלכות, ואנשי הרשת יצוידו בתעודות זהות מקומיות. יגאל גיבש כבר אז את הדרך שבה יש לפעול, וכאשר התמנה למפקד היחידה הוא יישם את הצעותיו. מה שיגאל לא הבין, כמו כל מי שפיקד על התוכנית הסורית, זה שהפעלת רשת בה כולם מכירים את כולם היא עבודה חשאית לקויה שמסכנת הלוחמים, ומשום מה גם אחרי לא מעט תקלות ביטחוניות, כמו למשל מאסרם של ירוחם כהן ואברהם שרוני, הוא המשיך להפעיל את המחלקה כרשת. יחידת המסתערבים עד סוף שנת 1941 מילאה למעשה את יהודה. גויסו והוכשרו לוחמים שהתבססו ברחבי סוריה ולבנון, בוצעו איסופי מודיעין ופעולות חבלה שסייעו לבריטים במתקפת הפלישה, הוכנה הקרקע לאפשרות של פעילות מודיעינית בעורף האויב למקרה ויהיה כיבוש גרמני של האזור, והוקמו תחנות הלכות בדמשק ובביירות. אלא שדווקא יגאל אלון ראה את הפרק הראשון הזה בקיומה של היחידה ככישלון, וכך הוא כתב בדוח המסכם שלו. מה שמאפיין את התקופה הראשונה זה כישלון, בגלל שהחברים לא היו מיומנים. לא הייתה להם הכנה וכיסוי למטרה של הכנת פעולות התבססות בארץ האויב, לא השגנו תעודות זהות. אבל גם הבריטים שותפים בכך, גברה הפוליטיקה הדיפלומטית. הם קבעו תאריך ובמקום שמטה ההגנה והפלמ"ח יסבירו להם שהכשרת אנשים להחדרה דורשת זמן, נקבעה החדרה על פי שיקולים אחרים. כך בוזבזו 6 חודשים עד שנוכחו בכישלון והוחלט להתחיל בפעולה מחדש. אכן ניתן לדבר על התקופה הראשונה גם במונחים של כישלון, אבל לדעתי כישלון של דרג הפיקוד. אשר לא השכיל לנהל את היחידה אחרי ההתבססות המוצלחת שביצעו הלוחמים. מצב הרשת היה סטטי, והמסתערבים חיכו למשימות אשר לא ניתנו. מבין העדויות שלהם מצאתי את התיאור הבא. האנשים הסתובבו בביירות ובדמשק ללא כל עבודה ובסיס כלכלי. הם נהגו להסתובב בבתי קפה, בבתי קולנוע וברחובות. ועוד אחד, שיחקנו בששבש ובחלפים כדי לשבור את השיימום. אהרון לישבסקי, מפקד המחלקה, לא הגיע למעשה לפקד עליהם, כיוון שהיה עסוק רובו ככולו בטיפול בנזקי אסון הקו ג' שהוא היה ממפקדיו. כתוצאה מכך פעלה למעשה הרשת ללא מפקד בשטח, ובעצה משותפת של ההגנה והפיקוד הבריטי הוחלט למנות מפקד חדש ליחידה. כך הגיע
יגאל אלון לפקד על המסתערבים. בעדות מאוחרת שנתן יגאל אלון, הוא ציין שנעשתה אליו פנייה לפקד על המסתערבים. בכל מקרה תהיתי, מה הביא את יגאל אלון, את יגאל שבאיתו זמן פיקד על פלוגה א' היוקרתית של הפלמ"ח, לעזוב אותה, ולפקד על יחידה קטנה בפיקוד בריטי שנתונה במצב קשה. לדעתי, יגאל חיפש באותו זמן אקשן. יש לדעת שהפלמ"ח בתקופת השיתוף סבל גם הוא מחוסר מעש, ציוד ומוטיבציה. וכולנו מכירים את השיר שכתבו חיים חפר וחיים גורי על הפלוגונת של הנגב נשלחת עם מקלות כתחליף לרובים, במטרה לבלום את לגיונותיו של רומא למתקדמים במדבר המערבי. יגאל מתמנה עם כניסתו לתפקיד בצירוף יחידת המסתערבים לפלמ"ח, יגאל מתנה את כניסתו לתפקיד בצירוף יחידת המסתערבים לפלמ"ח תחת השם המחלקה הסורית. מעתה היחידה הופכת לחלק מהפלמ"ח, אנשיה ללוחמי פלמ"ח, ויגאל ממשיך לשרת בפלמ"ח כמפקד. בהמשך שובצה המחלקה הסורית בפלוגה זין ופלוגת המטה. על כניסתו של יגאל לתפקידו החדש הוא כתב, לעבודה זו נכנסתי בערך בינואר 1942. אתם יכולים לראות פה שהתאריך המדויק הוא 15 בינואר. כשהגעתי לסוריה מצאתי כ-15 חברים שהחזיקו מעמד. היה הכרח לסלק 5 חברים אשר לא היו יכולים להמשיך בתפקידם. יחד עם זה, הייתה שם קבוצה של חברים יוצאי סוריה ושניים מבני הארץ, ועם 10 החברים האלה צריך היה להתחיל מחדש. הצעד הראשון שביצע יגאל אלון היה לגייס מחזור חדש של מסתערבים, והוא מטיל את המשימה על ירוחם כהן, ותיק המחלקה. ירוחם כתב, יגאל הציב לעצמו כמטרה ראשונה את הגדלת היחידה. הוטל עליי גיוס אנשים מתאימים למחלקה. סרקתי את הארץ לאורכה ולרוחבה. בסיירי ביחידות הפלמ"ח, בתנועות הנוער, בקיבוצים ובסניפי ההגנה. נעזרתי בישראל ישעיהו, שהיה אז ראש המחלקה לעדות המזרח, בוועד הפועל של ההסתדרות. המגויסים ביחד עם כמה מבני המחזור הקודם, יחד 18 חניכים, עברו הכשרה, הפעם במחנה האימונים הרשמי והמסודר של הפלמ"ח במשמר העמק, עם המדריך מאיר בץ מטעם הפלמ"ח, ותחת שרביטו, תרתי משמע, של מייג'ור גרנט טיילר, המומחה ללוחמה זהירה שהובא ממקום שירותו בירדן. בגמר הקורס במשמר העמק נשלחו הלוחמים לשבת בסוריה ובלבנון. הם הגשימו את תוכניתו של יגאל כשהם מקימים את 4 הבסיסים עם תחנות ההלכות ועם כיסויים חזקים יותר, כמו למשל נגריה שפתח אימנואל סידס בחלב, ששימשה גם כבסיס מעבר של מסתערבים וגם כסליק לתחנת ההלכות ולהמלך. תחנת ההלכות הרביעית הוקמה לא בטריפולי, כפי שציין יגאל בערכתו הישנה, אלא בדיר הזור, הרחוקה, סמוך למשלוש הגבולות עיראק, סוריה, טורקיה. במקביל להתנהלות הקורס במשמר העמק, יצא יגאל במרץ 1942 לסיור בקרב הלוחמים ומקומות ישיבתם. דבר ראשון, הוא נפגש בבירות עם יוסף קוסטיקה, מהחמישייה הראשונה, ומי שהפך עם הזמן למעין רסאפ של המחלקה. וכך כתב קוסטיקה בזיכרונותיו, להם קרא ימים של עוז. בפגישתי הראשונה איתו, עשה עליי רושם של איש מעשה וחביב. הוא היה צעיר ממני בהרבה, הוא לא נהג בשררה כלפיי. כמפקד, היה פתוח ושוחח איתי בחופשיות כשותפים שווים למשימה. הוא ביקש ממני להפגישו עם האנשים כדי לשמוע מהם באופן ישיר את בעיותיהם ומשאלות ליבם. ואכן יגאל התחבב מיד על הלוחמים המסתערבים. הוא קיבל את הכינוי נעים והשתלב בפעילותם בכך שהיה מגיע מדי פעם לביקור אם במכוניתו ואם ביחד עם המפקד הבריטי. תחילה היה זה המונד ולאחריו פרנסיס ולבסוף צ'רלס היוור. בפעם הראשונה חשו המסתערבים שיש להם מפקד שנמצא איתם ודואג להם. אך דאגתו של יגאל לאנשיו הביאה אותו לאימות עם הבריטים. היה זה במהלך פיקודו של קפיטן פרנסיס על המחלקה, כאשר זה התנגד לאשר להם חופשות בארץ. יגאל נהג להבריח אותם במכוניתו, או לאשר להם חופשה בניגוד לקביעתו של הבריטי. היה זה סממן אחד שבו התעמת יגאל עם הפיקוד הבריטי של המחלקה, שכן לכל אורך תקופת פיקוד שלו היו לו חיכוכים איתם. למשל, בקורס השני שנפתח בכפר אדר בסוף 1942, ועליו פיקד ירוחם כהן, ביקש הקצין הבריטי להגיע לביקור במכוניתו הנהוגה בידי ערבי. יגאל התנגד בתוקף לחשיפת אנשיו בפני הנהג והורה לירוחם למנוע את כניסת הקצין. התקרית הביאה לאימות נוקב בדרג השיתוף, אך יגאל לא ויתר. אצל יגאל ניתן למצוא מצד אחד הקפדה יפה על ביטחון לוחמיו, ומצד שני ניהול הרשת לא,
ללא כל מידור ובדרך שסיכנה את אותם לוחמים להם דאג. לדוגמה, הוא דרש מהלוחמים שישיגו תעודות זהות מקומיות אותנטיות ויפסיקו להשתמש בתעוד המזויף שניתן להם בארץ. באופן זה הצליחו 12 מהם לתעד עצמם באופן מושלם, דבר שהגביר את ביטחונם. אך מצד שני, יוסף קוסטיקה נהג לבצע סבבים בין כל הלוחמים, כשהוא מחזיק בידיו פנקס עם שמות כל הלוחמים כתובים בעברית וחשבון הוצאותיהם. אגב, יגאל מופיע גם הוא ביניהם בכינוי נעים. כאמור, בנובמבר 1942 נפתח הקורס שהיה למעשה האחרון במסגרת המחלקה הסורית. קורס זה היה ייחודי בשני אופנים. הראשון היה בו שילוב של מסתערבים ותיקים שהובאו ארצה לצורך רענון, יחד עם מגויסים חדשים שאחד מהם היה שמעון סומך, המוכר בכינויו סמען. סמען היה ידען גדול בכל הנוגע לשפה הערבית ולדת האסלאם, והוא שם לב שרמת המסתערבים הוותיקים אינה גבוהה ומסכנת את כיסוייהם. הוא דיבר על כך עם ירוחם כהן, מפקד הקורס, ועם יגאל אלון, מפקד המחלקה, וסוכם שלהבא יהיה זה סמען שידריך בקורסי המסתערבים. מה שאכן קרה, וסמן הפך בהמשך לבר סמכה בכל הקשור לגיוס והדרכת מסתערבים וכתיבת תורת ההסתערבות. סמן היה למעשה זה שגייס והכשיר את אלי כהן למשימה שלו בסוריה. דבר משמעותי נוסף שקשור לקורס באדר היה גיוסן של בנות לשמש מסתערבות. יגאל אלון שם לב שללוחמיו המסתערבים יש בעיה עם בנות מקומיות. למשל, שלמה יעקובסון, שהיה נשוי ואב לילד, ישב כחורני בעיירה דומר שליד דמשק, והתחבב על המוכתר המקומי. מוכתר זה חיפש שידוך לביתו סתומת העין, שעקב המראה שלה לא היו לו הרבה מעוניינים. מחוסר ברירה, פנה המוכתר לחפש חתן מבין החורנים, וחשב שחורני מוכשר כמו יעקובסון תהיה פשרה טובה. בבעיה זהה נתקל גם עקיבא פיינשטיין במקום מושבו בריאק שבלבנון. שם חזרה אחריו נערה מקומית, והחברים בבירות נדרשו לשלוח אליו מישהי שתגיד למחזרת העקשנית שהוא מאורס לאחותה ושתעזוב אותו בשקט. יגאל בא עם הצעה לגייס בנות מזרחיות שתעבורנה קורס מסתערבות ותצאנה עם הלוחמים כבנות זוג. הרעיון היה יפה, אבל בשנות ה-40 לחשוב על מצב שבת מזרחית תעזוב את הבית מבלי להגיד לאביה לאן היא הולכת, שתעבור קורס בין גברים ותצא כבת זוג עם מישהו זר, היה דבר הזוי, וטוב שלא יצא לפועל עקב פירוקה של המחלקה הסורית. בסוף 1942 הסתמן הניצחון הבריטי על הגרמנים בצפון אפריקה, ורומל נעדף בסופו של דבר חזרה לאירופה. האיום על הארץ הוסר, והבריטים בעצה אחת עם הסוכנות היהודית הסכימו על הפסקת השיתוף. המשמעות הייתה פירוק כל המסגרות הצבאיות המיוחדות, כולל הפלמ"ח. וכך בא הקץ על המחלקה הסורית שפורקה עד מחצית 1943. המסתערבים הונחו לסגור את עסקיהם ולשוב ארצה. חלקם נותרו בסוריה ולבנון ופעלו להעלאת יהודים בדרכים היבשתיות. יגאל אלון כתב בדוח המסכם שלו: אני יכול לקבוע בוודאות שהיחידה חוסלה מפני שהבריטים רצו להשתלט עליה ולהגביל את סמכותנו. אחת הפעולות האחרונות שהתבצעה תחת פיקודו של יגאל אלון על המחלקה הסורית הייתה הוצאת אלון למסתערבים בשם דבר לאלמונים. יוזמה זו באה כתוצאה מתחושותיהם הקשות של הלוחמים במקומות מושבם, כשהם חיים בכיסוי בתנאים קשים ובבדידות, ללא ידע על אשר קורה בארץ בפרט ובמלחמה המתנהלת בעולם בכלל. יגאל גייס את ראשי ההגנה ואחרים לכתוב סקירות שהודפסו בארבעה עותקים ונשלחו לדמשק, בירות וחלב. כשעותק אחד נשאר במטה בארץ והוא השתמר במלואו. האלון יצא לאור עם סיום הפיקוד של יגאל והעברתו בפעם השנייה לישראל בן יהודה, עבדו. בתחילת האלון מופיע מאמר שכתב ירוחם כהן בשם על חילוף משמרות, וניתן ללמוד ממנו על יחסם של המסתערבים ליגאל. הוא כותב: אנו נאלצים להיפרד בצורה רשמית ויבשה, מחבר אשר הדריכנו ודאג לנו, מהמפקד אשר הרימנו מבור השפוט אל מעלה ההכרה, מעמוד האור אשר הלך משך שנה תמימה לפנינו. יגאל חדר לנימי נשמתו של כל חבר וחבר, ידע את דאגתו, מחסורו, מעלתו ומגרעתו, וכל חבר ראה בו ידידו, מפקדו. אף פעם לא ירד אלינו, ואלינו אליו נטע בנו הרגשת ביטחון של ממלאי תפקיד ולא של יושבי קרנות. מבין שאר הכתבות והמאמרים בולטים הדברים שכתב יגאל אלון תחת הכותרת יסוד השותפות. הם מבטאים יותר מכל
את תחושותיו הקשות כלפי השותף הבריטי, וניתן כמעט לראות בהם הסתה למרד. הוא כותב, גם כאן אין מקבלים אותנו עדיין כבני ברית, בעלי זכויות שוות למלחמה ולניצחון. גם כאן אנו עדים לאפליות ולהגבלות בהתפתחות כוחנו ושיתופנו במערכה. אמנם בחורינו לבושים מדים, בריטים, ונמצאים תחת מרותו של מפקד אנגלי, אך בהתאם לענייננו, עלינו לארגן את חברינו בצבא שבשעת מבחן ידעו מיהו המפקד העליון האמיתי עליהם. במחלקתנו זו הקטנה הגענו לעצמאות יתר מאשר ביחידות עבריות לובשות מדים. רק על יסוד אמון ועצמאות תהיה פעולתנו שלמה ויעילה. רק בזכות הכרתם וקוממיותם, תראו את המילה הזאת, 1943, כבר מופיעה, קוממיותם של בחורינו, השבנו לאחור את כל ניסיונות ההשתלטות של באי כוח שותפינו. לא למען השותפים התגייסנו לתפקיד קשה זה, כי אם למעננו, לא בגללם נתפרק, כי אם להפך. בסיכום, נזכור תמיד שלנו, כלכל אומה, ואולי יותר מאשר לאומה אחרת, ישנם עניינים אשר לרוב אינם מזדהים עם כוונותיה של בת הברית, השליטה, ועלינו להגן עליהם, גם באם נהיה במדים או בשותפות אחרת בלי מדים. נזכור, אנו שותפים למדינה למלחמה באויב משותף, אך גם שותפינו זה, לעתים הוא אויב לנו, ועלינו לדעת להבחין מתי הוא לנו ומתי לצרינו. הוא חתם על המאמר יגאל פייקוביץ'. אין פלא שהבריטים מעשו ביחסו של יגאל כלפיהם, במיוחד לאחר ניצחונם באל אלמיין, כשהם הפכו פחות סובלנים לגילויי חוסר המשמעת וביטויי העצמאות. מצד אנשי המחלקה ויגאל בראשם. בחמישי למרץ 1943 כתב קצין מודיעין בריטי לדוד הכהן ביקורת על יגאל אלון. הוא כתב כך, בהזדמנויות שונות הוא סרב למלא אחר הוראתי, הוא לא עשה את המאמץ הקטן ביותר לשתף איתנו פעולה. למרות שחשבונות הדלק שלו גדולים, הוא כמעט ולא התקדם עם התוכנית. מייג'ר גארדנר, אחד מקציני המודיעין שעמד בקשר עם ראשי ההגנה, כתב לשאול מיירוב באופן ברור. האיש שהוא מפקד מבחינה אופרטיבית על היחידה הוא צ'רלס הייוור, ובכך מוכרחים להכיר. ובהמשך הוא כותב שנדרשת משמעת מלאה מצד אנשי המחלקה, וכל פגיעה במשמעת תביא לפיטורין ללא פיצויים. יגאל נאלץ להתפטר מתפקידו, והפיקוד על המחלקה חזר לידיו של עבדו בשנית. לסיום, קשה למדוד את הצלחתו של יגאל כמפקד המחלקה הסורית. מצד אחד, המחלקה התרחבה והגיעה לכ-34 איש עם פריסה יפה והתארות טובה ברחבי סוריה ולבנון. מצד שני, עדיין לא הייתה הכשרה והפעלה מקצועית מושלמת, ולא נעשתה עבודה מבצעית מרשימה בתקופתו. אולי כי לא היו משימות שלהן נדרשה המחלקה. אבל מערכת היחסים האחורה שפיתח יגאל עם השותפים הבריטים פגעו לבסוף במחלקה ובאנשיה. כמפקד, יגאל המשיך להתגלות כמנהיג שלוחמיו הולכים אחריו באמון רב, וגם כבעל חזון וראייה שקולה של פני הדברים. למשל, בדוח המסכם שלו הוא כתב, חוליותינו ידעו תמיד על הנעשה בקהילות סוריה ולבנון, אך נמנעו מלהתראות ומלהתערב ביניהם. אילו היה מישהו מאנשינו מופיע בשכונה יהודית, עלול היה הדבר לסכן את שלומם של היהודים במקום ולשמש טוענה בידי פורעים המחכים לשעת כושר לפרוע פרעות ביהודים. אילו רק נקטו בשיטה זו כאשר גייסו ב-1949 את בני הקהילה היהודית בעיראק למחתרת מקומית ולמעשה חבלה והביאו עליהם אסון, או כפי שגם עשו במקביל במצרים והביאו לעסק הביש הנורא שם ב-1954. יש מי שיגיד כי הפרק הזה של יגאל אלון כמפקד המחלקה הסורית היה בסך הכל אפיזודה חולפת, אם בגלל הזמן הקצר שערך ואם בגלל שיגאל עצמו לא מצא לנכון להזכירו בכתביו הרבים. להערכתי זהו פרק חשוב שהתקיים בתקופה חשובה של עיצוב כוח המגן של היישוב בארץ, פרק שתרם להבנת יכולת ההסתערבות והוביל לבנייתה של יחידה מסודרת, עצמאית ובעלת תורת לחימה שנכתבה לא מעט על בסיס הניסיון והלקחים שנצברו מקיומה של המחלקה הסורית. יגאל אלון עצמו היה זה שיזם את הקמת המחלקה הערבית של הפלמ"ח בכינויה השחר, כאשר פנה באביב 1943 לירוחם כהן והטיל עליו להקימה. בכך נשמר הרצף של הפעלת מסתערבים, רצף שהמשיך להתקיים עוד שנים אחר כך בצהל ובגופי הביטחון השונים. מצבנו ומיקומנו במזרח התיכון מחייב החזקת יכולת של הסתערבות, שלמרות הקושי והסיכון הכרוך בהפעלתה, היא מוכיחה את עצמה, גם אם הציבור לא מודע לה,
וטוב שכך. תודה רבה.